המשפחה שלה טסו לחו"ל כדי לשמור על הכלבה שלהם. ואז הגיעה השעה של ללכת לישון, אז חיביתי איתה, נכנסתי למיטה והלכתי לישון. באמצע הלילה, זה כאילו מישהו לא רוצה שאני אספר את הסיפור הזה. בקיצור, באמצע הלילה אני מתעוררת. למה? כי האור דולק. עכשיו אני לבד בבית, חברים, האור לא אמור להיות דולק, ואני חיביתי אותו לפני שאני הלכתי לישון. אני הייתי כל כך יפה שלא אמרתי לעצמי באותו רגע, אולי רצו לבית. לא, אני פשוט חזרתי לישון. אז חיביתי את האור וחזרתי לישון בנחת, ואז כעבור כמה שעות לקראת הבוקר אני מתעוררת שוב. למה? כי האור דולק. ואז אני כאילו לי ככה, אני מתיישבת על המיטה מזה שהאור דולק, ואני מסתכלת כזה ככה. עכשיו יש לה חדר ענקי, זה כאילו שני חדרים שמחוברים. כאילו אני לא יכולה לראות מה קורה בחדר השני שמחובר. בקיצור, אני יושבת בחדר ככה. עכשיו אני גם נעלתי את הדלת. אני קמה, אני הולכת, בודקת, רואה שהדלת נעולה. אז איך זה שהאור דולק? זה כאילו יש פה מישהו בחדר. אני קמה לאט ואני כזה נעמדת, ממש פחדתי כאילו להמשיך ללכת. ואז אמרתי, יש פה מישהו? אין, יש שממה. יצאתי מהחדר, יורדת למטה, מסתכלת על הכלבה שלה, היא ישנה. בקיצור, הדלקתי את האורות בסלון, התיישבתי בסלון ושלחתי לה הודעה, ב5 בבוקר זה